טוב. אני מגיע לכאן ממוצב הפיקוד העליון של צה"ל. שם נמצא עכשיו הרמטכ"ל, הוא מפקד על הרחבת הפעילות במבצע צוק איתן. אנחנו נכנסים לחלק השני של המבצע לאחר הישגים מאוד משמעותיים שהשגנו בחלק הראשון. פגענו פגיעה קשה מאוד בחמאס ונמשיך לפגוע בו גם בחלק השני. תקפנו אלפי מטרות. פגענו בתשתית, פגענו בפעילים ונמשיך גם בחלק הבא של המבצע, הפעילות הקרקעית. כוחותינו, כוחות יבשה גדולים, מלווים בסיוע מסיבי של חיל האוויר, כוחות חיל הים ובתמיכה מודיעינית רחבה, משתלטים עכשיו על יעדים ברצועת עזה, פועלים כנגד מנהרות, פועלים כנגד תשתיות ופעילי טרור. מטבע הדברים אני לא יוכל לפרט את פרטי המבצע. אנחנו שומרים על שלום כוחותינו ומשאירים את התוכניות של צה"ל לעצמנו. כוחותינו פעלו בימים האחרונים ועסקו בקידום המוכנות לחלק הזה. כל מפקד, ממפקד גדוד ועד הרמטכ"ל, אישרו את התוכניות, קידמו את המוכנות, עסקו בפרטי הפרטים, עסקו באימונים רבים כדי להביא את הכוחות לרמת מוכנות גבוהה לחלק הזה. כוחותינו שנעים עכשיו אל היעדים, נחושים, מלאים במוטיבציה, חדורי רצון ושליחות להצלחה במשימה. אני חורג ממנהגי ומבקש מתושבי רצועת עזה להתפנות מהאזורים שצה"ל פועל בהם. צה"ל פועל שם בעוצמה רבה מאוד. אני מבקש מאזרחי ישראל להמשיך ולנהוג באחריות על מנת לקדם את הישגי המבצע, להישמע להנחיות פיקוד העורף ולהשלים איתנו ביחד את המשימה. המבצע הזה יוצא לדרך בהנחיית הדרג המדיני, ילך ויתרחב ככל שידרש ובהתאם להתפתחות תמונת המצב.